אז בשלב הזה לא בדיוק ברור מה קרה, מאיזה סיבה הוא החליט לעזוב, אבל הבוקר הוא הספיק להעלות סטטוס בעמוד הפייסבוק שלו. לפעמים בחיים צריך המון אומץ בשביל להיות כנה עם האמת שלך. אז נכון, יושמעו ספקולציות וסיפורי סרק וינסו להעליל עלילות, אני והדיירים היקרים יודעים את האמת שלי. שחר גם נפרד מהחברים שהספיק לצבור בבית, דודו, שייחי ועומרי. על דודו הוא כתב, אתה אדם יקר עם לב זהב, הדמעות שלך אמרו הכל. בהמשך הוא ציטט את שייחי שאמר, אני מעריך ומעריץ את האומץ שלך לצאת מפה, ולעומרי הוא החל שימצא את אהבת חייו בבית.